כן, אז סדר כזה, אנחנו נעשה קוויז ואז אנחנו נדון כל חומר שהיה אוקיי. בכיתה, בסדר? בסדר. בוא נתחיל עם איפה הקוויז שלי. רק שנייה. סקרין, נדמה לי שזה פה. רואים PDF שלי, כן? כן. אז בואו נתחיל עם קוויז, וכמו שתמיד אתם שולחים לי לאימייל התוצאה, תקראו קודם כל. אז יש לנו כבר פירוק של איזשהו מטריצה ל-LDL טרנספוז, והשאלה רק איך לעשות הצבה בצורה יעילה, איך על בסיס של ידע של מטריצות אלה לפתור מערכת מטריצה כפול X שווה B. אתם יכולים... שאלה ברורה, ו... אז שולחים לי לאימייל תשובה ומרימים יד כשאתם מוכנים. אפשר להניח שדי הפיכה? די היא אלכסונית. כן, די דיאגנו, דיאגנו, אלכסונית, כן. אתה רואה, כתוב פה. כן, אבל אם יש לה אפס על אלכסון, אי אפשר... אלכסוני זה, כוונה, יש ערכים על אלכסון ושאר ערכים הם אפס. אוקיי, סבב. I'm sorry, I forgot to resume recording and nobody told me. So I should now come back a little bit. I would say please do screenshot because I have to remove this and save. And did you do screenshot? I clear all drawings and now I get back. So we start with multi-dimensional optimization, and here is a general scheme of gradient and gradient descent or steepest descent, our first method. We go in direction of gradient and do exact or inexact line search. And the first result, which you got without proof, that the method has linear convergence with rate described here, where lambda max and lambda min are maximal and minimal eigenvalues of the Hessian matrix. My question was that this expression was not very accurate,
when lambda min is very small with respect to lambda max, here should be some constant, and you can get this constant by differentiating this expression. Okay, now I'm with you. It's the condition number of the Hessian in the solution point? Yes. Because we look to asymptotic convergence, right? I mean, when we are very close to solution. Okay. As the second time, I didn't remind you, and you didn't remind me to resume recording. עכשיו אתה צריך לחזור חזרה למה שאמרת. בקצרה, כן. סבבה. אז הגדרתי את הפונקציה F של אפסילון, להיות 1 פחות אפסילון חלקי 1 ועוד אפסילון, כל זה בריבוע. גזרתי את הפונקציה, זה מה שיצא לי בחישוב, סידרתי את זה וקיבלתי שזה מינוס 4 כפול 1 פחות אפסילון חלקי 1 ועוד אפסילון בחזקת 3 רציתי לחפש את הערך בנקודה 0 כי אני בהמשך אעשה פיתוח טיילור ממעלה ראשונה של הפונקציה אז f בנקודה 0, f טאג בנקודה 0 זה מינוס 4 ועד לפי פיתוח טיילור ממעלה ראשונה נקבל שזה אמור להיות f בנקודה 0 ועוד הנגזרת בנקודה 0, חלקי 1 עצרת כפול x. אז אני מציב, אז אני מקבל שזה בעצם 1 פחות 4 אפסילון, כי 1 זה הערך בנקודה 0, ו4 זה הנגזרת, ואפסילון זה הנקודה שהצבנו. טוב, תודה רבה. מה הייתה השאלה? למי הייתה השאלה? אוקיי, רציתי לראות את החישוב עוד פעם. אז בסדר, כן? תודה. טוב. תודה רבה, ובואו נמשיך, רק שנייה, איפה המסך שלי, כן, אז תיקנו שפה צריך להיות 4, 1 מינוס 4 למדה מין, אוקיי, למדה מקס, אוקיי, בואו נמשיך, יש פה כל מיני דוגמאות, אז קיצור, when this ratio is very small, then convergence is very slow. Yes, the previous error you multiplied by 0.999, and this gives you the next not error discrepancy in function value with respect to optimum. Okay, and that's why Newton method is our second very powerful alternative. And okay, so in one word, we consider a second order expansion of our function and do step to the minimum of this second order expansion. And also we may do line search and do some modifications when second order expansion is not convex. Okay, what was the question? Netta, I think, had a question. I had a question about the Newton method. Yes, if this is the time for it. Yes, okay. So you said in the lectures in the recorded videos that for the motivation for the Newton method when it is a good why it is useful as opposed to the steepest descent method בניגוד לשיטת steepest descent משהו על ההסיאן ואני לא לגמרי הבנתי כאילו אותה so אמרת שבמקרה של הסיאן מסוים, עדיף להשתמש בניוטון מתוד על פני הסטיפסט דיסנט, ולא הבנתי את ההסבר על למה. פוזיטיב דפינט. אוקיי.
if Hessian is positive definite, and if we hope that our function in the neighborhood of solution, for example, is strongly convex, then round solution, at least Hessian is positive definite. And if the third derivative is limited, then you get even quadratic convergence. You get very fast convergence, and it doesn't depend of how ill-conditioned is Hessian matrix. It may influence, if Hessian is very ill-conditioned, it may influence that you are not accurate in solution of your Newton system. But still, you get this sequence of numbers. It says if you get the accuracy 10 to the minus 4, then in one step you get 10 to the 8, minus 8, and then 10 to the minus 16. You are very fast in approaching. So I think the thing I don't quite understand is this idea of the condition of the Hessian. Is this like the order of magnitude of the values in the Hessian? Okay. Thank you, Neta. Thank you very much for your question. Because I missed some important part, and you remind me. So we should get used to conditioning of Hessian and problems it causes. And that's why I get back to our flipped classroom, to my material, and consider the classical test function. It's a Rosenbrock function. It will be part of your homework, which is written here in general form, but it's convenient to consider two-dimensional case. And two-dimensional case is very simple. F of x is like it's written here. X1 and x2 are two components of vector x. And now we will do the work. I suggest you to derive formula for gradient and Hessian. For two-dimensional case, it's in enough. And evaluate components of Hessian at this point with coordinates 1, 1. Why I am thinking about 1, 1? X1 is equal 1 and X2 is equal 1. What will happen? What is value of this function at coordinate 1, 1? 0. This is 0 and this is 0. Yep. But function itself is non-negative, yes? So yeah, 1, so 1 is minimum. 1, 1 yeah. is minimum. So mm-hmm. we will compute, first of all, the matrix of Hessian. The expression for Hessian and gradient, and then matrix of Hessian at 1, 1. And then for matrices 2 by 2, we will do by hand its eigenvalue decomposition and evaluate condition number and understand how fast the gradient descent will converge for this simple function. Okay, just start with the first point with sieve. What's the sieve bandlet? Paragraph. Which paragraph? One? Section? Huh? Section, maybe? Paragraph. Paragraph. Or section. Up to you. And when you're ready, just raise your hand and show us solution. Gradient and expression for gradient and Hessian of this one. Okay, I saw that Priel was first before the break. Would you like to show us? Yes.
real? Ah, okay. Yes, yes, it's loading. Okay. Are you recording? Yes, thank you very much. Let's start with it. Okay. Okay, so you see? Yes, yes. Okay, so we got this function. Mm-hmm. And, בסדר, אני אעשה בעברית. גזרתי אותה לפי x1, קיבלתי את זה. אחר כך, כן. טוב, לא זוכר בדיוק מה זה, לא משנה, זה הגזירה לפי x1. גזרתי לפי x1, קיבלתי את הביטוי הזה. לא כתבת גרדיאנט. בסדר, בסדר. לא כתבת נגזרת לפי x1 ונגזרת לפי x2. אולי בכל מקרה. זה נגזרת לפי x1, כן? כן, זה כאילו גזרתי פעמיים לפי x1. כן. אז לפי x1 ואז לפי x2, זה כאילו לקחת את זה ולגזור לפי x2, זה פשוט לקחת את המקדם של x2 מינוס 400x1. כן. אז גזרתי את הביטוי הזה לפי x2, זה פשוט 2 כפול 100 זה 200 כפול הסוגריים האלה. כן. גזרתי את זה שוב לפי x2, זה פשוט 200. שנייה. לפי x2 זה 2 כן. כפול... כי x2 הוא בלי ריבוע, כן. כן. כן, כן. עד כשגזרנו את זה... בסדר, בסדר גמור, סליחה. אז קיבלנו את ה-SEAN הזה בנקודה 1-1 שהיא אופטימלית. שנייה. ה-SEAN הזה, כולם מסכימים? Everybody agree with this expression? המינוס 200 הוא ב-2-2, ומינוס 400 x1 הוא ב-1-2 ו-2-1. נכון. זה אמור להיות ככה. הייטקס. כן, טוב. שנייה. בוא נתקן. כיסיאן צריך להיות סימטרי. כן. זה מינוס 400 ועל פה זה 200. כן, ואז זה פשוט לפתור את זה עם שתי משפטים. שנייה. ועכשיו, כן, זו הייתה השאלה הראשונה. שאתה סיימת, אתה עובר כבר לסעיף 2, כן? לחשב ערכים עצמיים. איך אתה יודע? איך אתה יודע פריל? סכום, מהו סכום ומהו מכפלה? לפי איזה כלל? אוקיי, אז זה עכשיו לא נכון, בגלל שבטעות הפכתי פה את ה-SEAN, כאילו הפכתי... אולי נעצור פה, פריאל, תודה רבה, אולי נעצור פה, כי אולי אחרים עוד לא עשו, בוא נעצור לרגע פה, ועכשיו אתם יכולים להריד ידיים, בינתיים מי ש... כן. ומה, I do my screen sharing once more. אני כבר לא יודע באיזה שפה אני נותן שיעור. פריש. כן. אז היה לנו סעיף 2, זה כבר עברנו, וסעיף evaluate question, כן? וסעיף 3, ערכים עצמיים של חיסיאן. ופה אנחנו, קודם כל, תרימו יד מי כבר עשה סעיף 3. ואם לא, אנחנו ניתן זמן, בסדר גמור. אנחנו ניתן זמן, בפריל, ניתן זמן גם לאחרים, כי זה לא היה נדרש לפני הפסקה. אז אני רק אזכיר, אפשר... לכתוב characteristic polynomial, זה, איך זה אומרים בעברית, characteristic? פולינום אופייני. אופייני? כן, פולינום אופייני. פולינום אופייני, או אחרת אפשר לזכור
מה שפריל כבר התחיל להשתמש, ואני פשוט אכתוב פה, ש... אם יש לי... שטרייס, אם יש לי איזושהי מטריצה A, ויש לה פירוק עצמי עם מטריצה אלכסונית למדה, זה שווה טרייס למדה, כן? וגם דטרמיננט A שווה דטרמיננט למדה. אתם יודעים, זה תרגיל דידקטי פשוט, אבל מאוד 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 חשוב. אולי נעצור לרגע, ומי שיכול להראות לי את ה... למה זה נכון. אז אני נותן לכם עוד כמה דקות, אתם יכולים להריד יד בינתיים, ומי שיהיה מוכן להראות לי שני שוויונות האלה, אז ירים לי יד עוד פעם. אז תומר ופריל, אתם יכולים להריד יד, ואני נותן, וגם, פריל אולי כבר מוכן עם תשובה, כן, בסדר גמור. אז עכשיו שאלה, להראות שתי שוויונות האלה, זה שוויון די כללי, למטריצה שאפשר להחסן אותה. ואפילו אני נותן רמז ש... V, ואיך זה בצורה מטריציונית. AV שווה V גם. V קטן זה וקטור עצמי, ו-V גדול זה מטריצה שבעמודות של כל וקטורים עצמיים שאנחנו מניחים שהם בלתי תלויים. ועל סמך השוויונות האלה אפשר להראות. ואפילו אני פה אמשיך, אני מכפיל ל-V-inverse בצד שמאל. טרייס, ל-V-inverse, לא, בצד ימין. A ו-V למדה. V-inverse, אוקיי. ועל סמך ביטוי הזה, כן, אפשר להראות שתי שוויונות האלה. פריאל כבר דיבר, אולי נחכה שעוד מישהו יצליח לקחת טרייס מביטוי הזה. מביטוי הזה צריך לקחת טרייס, ולראות שזה טרייס של למדה, ולקחת דטרמיננט, ולראות שזה דטרמיננט של למדה.
אוקיי. נדמה לי שגם פריל גם תומר כבר הציגו היום. נכון? אני לא טועה? כן, נכון. אז אולי ליהב ניתן אפשרות. יהב, אתה רוצה להראות בדף שלך או לכתוב פה? מה שבא לך. אני אכתוב על... נכתוב. כן, אז נתחיל מהטרייס. אז למעשה הטרייס של ה... אני פשוט יכול להגיד את זה בעל פה. אתה כותב באחבר, אין לך עד, כן? כן, old school. אז מה שנוח לך, או תכתוב באחבר או אני יכול לעצור שיירינג, מה שאתה מבקש. אז אני שנייה אכתוב. יש פה טקסט. אז טרייס, רואים את הטקסט? רואים את מה שאני כותב? איפה? כן. אוקיי, אז יש סירקולריות של ה... למעשה של המטריצות בתוך הטרייס. ולכן אפשר לכתוב את הביטוי הזה. ובעצם, כלומר, טרייס של v מינוס 1 כפול v כפול הלמדה, שזה שווה לטרייס של הלמדה, וזה בדיוק מה שקיבלנו. כן, תודה רבה. עכשיו אתה ממשיך עם דטרמיננט, כן? כן. ולמעשה, כשיש לי... יש לי את הביטוי של הדטרמיננטה של v כפול d כפול v. כפול v אינברס. נכון. אני... נמחק דקה. כן. v כפול d כפול v במינוס 1. אז גם את הדטרמיננטה אפשר לפצל את זה לדטרמיננטות של המכפלה, מכפלת הדטרמיננטות. כן. אני אתב את זה בלייב. עכשיו, את v ו-v במינוס 1 אפשר לחבר באותה צורה. מה? למה? כי מכפלת הדטרמיננטות שווה לדטרמיננטה של המכפלה. יפה מאוד. כן. ואז בעצם הדטרמיננטה של 1, של i זה 1, כן. כפול הדטרמיננטה של d, של הלמדה. יפה מאוד, תודה רבה. טוב, מצוין. ואז אנחנו, תודה רבה, יאו. תודה רבה. ואז אנחנו ממשיכים לחיסיאן שכבר פריל הראה לנו, ומנסים על ידי שתי ביטויים אלה, יש לנו סכום ויש מכפלה של ערכים עצמים, לקבל ערכים עצמים. מישהו כבר עשה, ומי שלא, יש לו הזדמנות למצוא ערכים עצמים של מטריצה חסיאן. אני חידשתי הקלטה, כן. אז מה... תיקנו אז את הטעות הזאת פה, 200 מתחלף לי עם המינוס 400x1.
שומעים אותי? כן, כן. אז מה החישוב של ערכים עצמיים? כן, אז עשיתי... שנייה, שומעים אותי? אני שומע, כן. כן, שומעים, שומעים. החיבור של ה-I9 זה הטרייס של המטריצה, והמכפלה שלהם זה הדטרמיננטה, שזה זה כפול זה, פחות זה כפול זה. כן. זהו, פתרון שתי משוואות בשתי נעלמים, נותן את שני אלה, ובעצם למדה אחת זה 1,002 פחות הלמדה 2, זה יוצא שהם כאילו, זה פשוט שני הערכים עצמיים. כאילו אם אנחנו לוקחים מפה ללמדה 1, אז הוא יהיה 0.4, כן. ומפה נקח את הלמדה 1, הוא יהיה 1,001.6. למדה 2, כן? למדה 2 זה כ... זה למדה 2, כאילו זה שני הפתרונות של המשוואה הריבועית. אבל אנחנו יודעים ש... כן, אז כאילו למדה 1 ולמדה 2 קיבלת, כן? כן, כן. וזהו, ואז ה-condition number זה... שנייה, שנייה. אז צריך לתקן. מה שכתבת זה בעצם למדה 1 ולמדה 2, כן? כן, כן. זה לא משנה מה לקחת, או את זה או את זה. הבנתי, הבנתי, כן. אז החילוב זה... כן, רק האם שמנו 4? אפשר גם... אנחנו מצאנו טעות, כן? אז עשיתי 4, ובחישוב הקודם שלי, כאילו לסיין אחר, ואז יצא לי מספר שהוא לא בין 0 ל-1, וכאילו לא הגיוני שהתכנסות היא לא בין 0 ל-1, אז הורדתי את ה-4, אז... שנייה, שנייה, אני לא בדיוק... כאילו אמרתי... הבנתי. אם זה נגיד שווה ל-1 ו... לא, למדה מין, כן. למדה מקס שווה ל-2, אז מה, התכנסות ל-4 כפול... כן, כן, כן. זה רק לערכים קטנים, לערכים קטנים, כן? ל-condition number גדול, זה נכון, כן? כי קיבלנו נוסחה על ידי גזירה, כן? אחרת צריך להשתמש בנוסחה המקורית עם ריבועים, כן? רק שנייה, אני אולי אכתוב פה. View options, annotate, אולי גם אני אכתוב משהו. אז נוסחה המקורית הייתה למדה מקס מינוס למדה מין חלקי למדה מקס פלוס למדה מין בריבוע. אם אתם רוצים שיהיה נוסחה שהיא נכנה גם לערכים בינונים, לא לערכים גדולים וקטנים, אז צריך נוסחה הזאת, או אנחנו אומרים שכשלמדה מינימום הוא מאוד קטן ביחס ללמדה מקסימום, זה יהיה 1 מינוס 4, כן? למדה מין, למדה מקסימום. אז במקרה שלנו, אפשר להשתמש שתי ורסיות האלה. גם זאתי, גם זאתי, כן? בקיצור, 0.998 או 4 או משהו כזה. התכנסות מאוד איטית. ומה, עשית משהו, אתה כבר עשית תרגיל בית? כן, אז פה זה כאילו מראה את ההתכנסות ל-1-1, זה כאילו ה-AA בריבוע, ששם זה ה... שנייה, שנייה. מה שאתה אומר, אתה כבר ביצעת תרגיל בית? עשית תרגיל בית? כן. וואו, כל הכבוד. יפה מאוד. מעולה, אני אמחוק חלק שלי. Clear my drawing. כן. מצוין. אז אנחנו רואים שהתכנסות מאוד איטית, כל צעד
שגיאה מוכפלת על 0.99 משהו, ובאמת צריך הרבה מאוד צעדים, ואתם תתכננו גם שיטה ניוטון בתרגיל בית, ותראו שהיא הרבה יותר מהירה, היא מתכנסת אולי ב-10 או 20 צעדים, משהו כזה, במקום הרבה אלפים צעדים. תודה רבה. כן, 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 שאלות? וואו, אני תמיד מפספס. לפני שסגרים שיתוף מסך, צריך לשאול שאלות. אפשר לפסר שסגור? אז למעשה לפי התרגיל, אז כדאי לחשב את ה... אם אני כבר יודע מה נקודת המינימום, ואני רוצה לנתח את קצב ההתכנסות, אז לחשב את קצב ההתכנסות בנקודת המינימום. כן, או אם יודעים איזושהי הערכה של חיסן. של הסביבה. הכי טוב אם יודעים נקודת מינימום, ואם בערך זה גם סביר. אם מתרחקים קצת מנקודת מינימום, אז נדמה לי שאין שם הבדל ענק בחיסיון. Okay. טוב, מעולה. אז אני כנראה שאני אחזור לשיתוף מסך שלי, רק שנייה. אוקיי, וזה מה שפתרנו, ואנחנו חוזרים. ודרך אגב, יש ספר של נוסידל, כן? שזה אחד מספרים הכי מומלצים, בהתאם לקורס שלנו, נגיד ככה. ואפילו, אני אוהב אותו מאוד. הוא מאוד מתאים למישהו עם השכלה של הנדסת חשמל או מדעי מכשיר. למישהו שלא מתמטיקאי בהשכלה הבסיסית שלו, זה ספר. להרגשתי הוא מעולה. אז הוא רק נותן נוסחה הזאת, הוא לא עושה מה שאני כתבתי. מה שיקרה כשלמדה, שקונדישן נאמבר הוא גדול. בסדר. עכשיו, איפה אנחנו היינו? פריל, אתה רוצה לשאול או היד שלך פשוט נשארה? כן. אז הראינו שיטת ניוטון שהיא מתכנסת מצוין, שהיא בכל צד פותרת, מוצאת מינימום של קירוב ריבועי, או אם קירוב ריבועי הוא לא כמור, כלומר חיסיון הוא לא מוגדר הכי חיובי, אז עושים modified ניוטון method, ויש עוד דבר אחד מאוד חשוב, זה מה שנקרא Trust Region. אולי אני אפילו אכתוב פה. Annotate. יש עוד שיטה מאוד חשובה שנקראת Trust Region. ניוטון. והרעיון במילה אחת, מסביב לנקודה בחרים נגיד כדור, ואומרים שמסתכלים רק על קירוב ריבועי בתוך הכדור הזה, ופותרים בעיה מאולצת, למצוא מינימום של פונקציה בכדור הזה. ומשחקים עם גודל של כדור, אם התקדמות מצוינת, אז מגדילים רדיוס של כדור, ואם לא, אז מקטינים. ואמרתי עוד כמה מילים בפליפט קלאס של לפני שנה. דרך אגב, הוא די טוב, אני הסתכלתי אותו. זהו, יש שאלות בקשר לקטעים האלה? ואז clear all drawings, ואז אמרנו ש
משתמשים בצ'ולסקי פקטוריזיישן למטריצות מוגדרות חיוביות, ואם לא, אז מודיפייד צ'ולסקי פקטוריזיישן. זה מה שאתם תתבקשו לעשות בתרגיל בית. וגם היה, רק שנייה, פה אני אשאל, גם היה שיטת ניוטון למשוואות, והשתמשתי בנוסח של של יעקוביאן, אבל אני לא זוכר האם המלצתי לכם להסתכל לפחות 5 דקות או כמה ראשונות של הרצאה על יעקוביאן, כי מונח יעקוביאן עוד לא מופיע במקומות אחרים. אמרת שזריקת השיעור הבית, תסתכל. אז אתם כן לקראת, אני מאוד מצטער, אולי אני אגיד, כדי להפנים חלק הזה, אתם תצטרכו לפחות לראות מה המונח של יעקוביאן, הרצאה ליעקוביאן, לפחות 5 דקות ראשונות, זה פספוס שלי, אז כנראה שרק אחרי שתסתכלו הרצאה על יעקוביאן, או התחלה הרצאה של יעקוביאן, תבינו 2 שקפים האלה. מי כבר הסתכל על יעקוביאן? תרימו יד. ויל ונט ותומר. אז אתה תצטרך להסתכל על ההרצאה של יעקוביאן, ועוד פעם להסתכל על 2 הרצאות. האלה הן כל כך קצרות, אני מקווה שלא פספסת הרבה. האם יש שאלות? יש לי שאלה על החישוב קצב התכנסות. של ניוטון? או גרדיאנט. זה נוגע גם לסטיפסט אפילו, וגם לגרדיאנט. כן, כן. אתה בעצם, כלומר, את המשוואה כותבים למעשה כ-FK של X. אתה רוצה שאני אחזור לשקף, אני מניח. כן, כן, אשמח. רק שנייה. כן, לדוגמה. כן, כן. לדוגמה, של FK מינוס K פלוס 1, פחות ה-F כוכבית. כוכבית זה פחות המינימום. נכון. איך מגיעים למשוואה הזאת לדוגמה? כלומר, יש הכחות, זה טיפון טכני, זה היה בכל ספר אפשר למצוא, אפילו בחוברת נדמה לי של דורי פלג, שיש בכל ספר, אפילו בנוס, זה קצת טכני, אבל זה מאוד חשוב. אם בא לך להסתכל איך מקבלים את ההכחה, אז אני מזמין להסתכל. קשה לי להסביר על רגל אחד. כן, חשבתי שפספסתי איזה חלק מפה לפה, שהגענו לזה. חשבתי שפספסתי איך הגענו למשוואה, כי... לא, זה סתם אני זורק את התוצאה בלי לקבל אותה. ואני מזמין להסתכל בספר, לדוגמה, בנוסדל ורייט, נדמה לי שיש הכחה. גם בספר של בויד, להסתכל פשוט על הכחה. זה טוב, אם בא לך להסתכל, אני לא דרש, אבל זה בריא להסתכל עליה. אם יש רצון. כן. אז יותר או פחות סיימנו, ומי שמעוניין בפרטים, אני באמת מזמין פגישה זום לפני שנה, מוקלטת די טוב, ודרך אגב, אני עשיתי משהו, אולי אני אעשה... טופ שירינג, או רק שנייה. אני רוצה להראות. כן. רק שנייה. אני אעשה טופ שיר.
ועוד פעם אני אתחיל שיתוף מסך. רק שנייה. אני איבדתי את המסך נכון. אני אומר שזה פה. היום אני אספתי משהו שיעזור לכם בוובסייט של קורס אחרי אנונסמנט או חלק שני של אנונסמנט עשיתי פלייליסט של פגישות זום בשנה שעברה ואלה שהשנה נדמה לי שזה נוח שהם יהיו ביחד אז מי שמעוניין יכול להסתכל גם בזום של לפני שנה. יש עוד שאלות? ואם לא, אני פה, אני אעצר שיתוף מסך, ואני אעצר לרגע הקלט. ועכשיו יש לנו שעת קבלה, למי שיש גם שאלות כלליות, דרך אגב, דבר מאוד חשוב. לפני שאתם מתחילים לשאול שאלות, בתרגיל בית אתם מתבקשים לעשות מינימיזציה של כמה פונקציות. אני מאוד ממליץ, וזה, נדמה לי שזה כבר חובה משנה הזאת, לעשות ולידציה נומרית של כל גרדיאנט וכל חיסיאן, כי ידוע ש... הסתברות של טעות אנושית היא מאוד גבוהה. לפי ניסיון שלי, מספר אמפירי זה כמו, משהו כמו 95%. סיכוי שיהיה איזושהי טעות קטנה בגרדיאנט וחיסן, כמו שאמרנו עכשיו, דרך אגב, בדוגמה של פריל. אז ממש חובה לבדוק נומרי, לעשות ולידציה נומרי, עם כלי שאתם הכנתם בתרגיל בית ראשון. כי בהמשך יהיה גם neural net, דברים שיש שם הרבה מקום לעשות טעויות. ואם יש שאלות כלליות, אנחנו ממשיכים בינתיים הקלטה, ואם יהיה שאלה של ללא עניין כללי, אז אנחנו נעצור. פריאל, כן, מה השאלה שלך? יש לי שאלה כאילו בכללי על השאלות לקראת המבחן. כן. יש שאלות, כאילו יש הרבה שאלות שהן פשוט שם של נושא. נכון. וזה כאילו אני צריך ממש לזכור את כל המהלך, את כל המהלכי הוכחות שהראית בכיתה, כאילו לגבי אותו נושא. אם לדוגמה רשום ברוידן פאמילי או דיסקרייב בדיוק ברוידן פאמילי שם אפשר להשתמש בחומר זה הדבר הכי טכני זה אתה לא חייב לזכור וגם אני אשים כבר למישהו מסטודנטים כבר שלחתי אנחנו נכין יש כבר הכנה לשתי דפים של נוסחאות כן, שלחת לי את הדפי נוסחאות, אבל... ושם אתה תראה, אחרי... אתה ראית את... נדמה לי שלך שלחתי, כן? כן, שלחת לי, אבל אין שם ממש את המהלכי הוכחות. ברוידן, אפילו אם לא מופיע, ברוידן אתה לא חייב לזכור, אני אומר לך מראש. כי גם אני חשבתי על זה. וחוץ מזה, יש עוד משהו שאתגרי לזכור? אולי אני